לכולם, ותודה שחזרת לצפות בעוד סרטון, איזה כיף. אז היום אני הולכת לבנות כמה לוקים מפריז שהוא די פשוט אבל חובה בכל ארון, וזו הטישרט הלבנה. אני אישית מתה על טישרטים, חורשת עליהם, ובאמת אפשר לשלב את זה בכל כך הרבה סגנונות. אז בואו פשוט נתחיל, פחות חפירות, יותר מעשים, יאללה נתחיל. אז אני מקווה שנהניתן מהסרטון, תספרו לי למטה איזה לוק הכי אהבתם, ובכלל אם התחברתם לסגנון הזה של הסרטונים, כי אם כן אני אעשה עוד כאלה. אני אוהבת אתכם, תשאירו לייק, תגובה, מי שעדיין לא רשום לערוץ, להירשם עכשיו ולהפעיל את הפעמון שתדעו מתי עולה סרטון חדש. אני אוהבת אתכם ואנחנו ניפגש בסרטון הבא, ביי!